בליבי ומחשבותיי, אני נחוש לנצח במלחמה, והשבת החטופים היא חלק מהניצחון. אני רוצה להגיד שלום לאיריס חיים משדה ניצן, שלום. ערב טוב. תודה שאת פה. הבן שלך יותם, בן 28, מוגדר נהדר או חטוף? חטוף. חטוף. אז קודם כל, אנחנו מעריכים מאוד את זה שבאת לאולפן שלנו, וליבנו איתך. אני רוצה שנראה לפני זה שתי גישות שונות של משפחות חטופים, ואז נדבר איתך, בסדר? אוקיי. Okay. אוקיי, אז קודם נראית אמונה ליבמן, אחות של אליקים מקריית ארבע, ומה שהיא אומרת, בבקשה. אני מתגעגעת לאח שלי בכל ליבי, מהיום הראשון שידעתי שהוא נעלם, אנחנו מתגעגעים אליו, אנחנו מחכים לו בחזרה בבית, אבל מצד שני אנחנו מבינים שהאופציה של עסקת שבועים או הפסקת אש היא הרסנית. או, הקול השני הוא מההפגנה שהייתה אתמול בקיסריה, אחת המפגינות מהמשפחות דיברה, בבקשה. כמה ידיו מגואלות בדם? עד מתי? מתי? מה עוד? מחר ילדיך? נכדיו? איפה? למה? סרטן בגוף המדינה. אם הבן אדם הזה לא יורד לנו מעברית, אין לנו קיום, אין לנו תקנה, אין לנו שיקום. הוא פשוט הורס, הרס, והרס אותנו כפרט. במתכוון. הרס אותנו כחברה, הרס אותנו פילק שסה. איריס, מה הסיפור שלכם? הסיפור שלנו זה שהבן שלנו, יותם, הוא תושב קיבוץ כפר עזה. בן 28, ביום האסון הוא היה שם, בקיבוץ. כמו ששמעתם בטח מהרבה סיפורים שכבר היו כאן, גם אליו נכנסו לממד, גם ירו לו גם על הדלת, גם את הבית שלו שרפו, וגם הוא צעק שם לעזרה ואף אחד לא הגיע. ובסופו של דבר, כפי הנראה, יצא מהחלון ונלקח לעזה. זה הסיפור. אם אתה שואל אותי מה העמדה שלי, התכוונת כאילו מה העמדה מבחינת מה שהראיתם? לא, קודם כל, שאלתי אותך מה הסיפור, כדי שתספרי לנו באמת על יותם ועל האירוע, ואני מסתכל עלייך ואני אומר, וואו, את כאילו, את חיה, את מחייכת, אני רואה העיניים שלך טובות קורנות, ואני מנסה לפענח מה, איך אפשר, מה קורה שם, מה... טוב, היום דיברנו על זה בבוקר. זה באמת שאלה מאוד מאוד מעניינת, כי כמו שאני אומרת, תמיד אף אחד לא מכין אימא לרגע שהילד שלה יחטף. זה הזיה שאני אפילו יכולה להגיד את זה. ואף אחד לא יודע, אני לא יודעת, איך בעצם מתנהגים בדבר הזה. אף אחד לא מלמד אותנו הרי איך נתנהג, ואני מוצאת את עצמי באיזה מין, באמת, קור רוח שמבוסס על המון המון איזשהו שקט נפשי שמאמין, ואני אומרת את זה, ואני מתראיינת בתקשורת, ואני אומרת את זה. אני מאמינה שהמדינה עושה הכל. אני לא באה עכשיו לשום התחשבנות. אגב, אני מכירה את האנשים שדיברו פה בטלוויזיה, אז אנשים טובים, שמכירה אותם טוב, מכירה את המשפחה שלהם שנרצחה, ואני לא שופטת אותם. היכולת שלי להמשיך לחייך ולשרוד, ושהמשפחה שלי תשרוד, יש לי בעל ושני ילדים ונוספים, זה להיות כרגע בשיא האמונה שאני חיה במדינה שדואגת לאזרחים שלה, אפילו שהייתה טעות, אפילו שמה שקרה שם זה אסון שאין לתאר, מה שקרה לנו, לכולנו. אני גם לא מבדילה את עצמי, אני גם לא אומרת, יש את משפחות החטופים, ויש את המדינה. אני חושבת שנורא נורא חשוב עכשיו, זה שכולנו נהיה המדינה. וכל כל מיני התארגנויות שככה לוקחות את התפקיד קצת מהמדינה, זה לא עושה לי טוב. אני אומרת את זה בשיא הכנות. על איזה התארגנויות את מדברת? אני מדברת על התארגנויות שאומרות לי לפעמים, אנשים אומרים לי, המדינה לא עושה מספיק, אז אנחנו נעשה בשבילך. אני לא מפרט פה על הדבר הזה, אבל... לי אישית מאוד חשוב לחזק דווקא גם את המשפחות של החטופים וגם את כולם, שברגע הזה אנחנו, הייחוד הזה שכל הזמן מדברים עליו, שאנחנו מאוחדים רק בזמן מלחמה, אבל גם בזמן מלחמה אנחנו לא מאוחדים. אנחנו בעצם פה פותחים גם בזמן מלחמה איזשהו כמה מחנות, ואני בטוחה שבאמת החמאס מסתכל עלינו ואומר, אוקיי, אנחנו גם במלחמה אנחנו צריכים לפלג אותם.
אז לי זה מאוד קשה. מאוד קשה לי לשמוע איך יוצאים על המדינה עכשיו. אני צריכה מדינה חזקה עכשיו, שאני יודע ששומרת עכשיו עליי ועל הילד שלי, ועל כל הילדים שנמצאים שם בעזה איפשהו. והאמונה הזאת באמת גורם, ממשיכה לחזק אותי. אני נדם. אני נדם מהעוצמה ומעמוד השדרה, מהערכיות האמיתית, כשבן אדם נבחן, אומרים בכוסו כיסו ושעת כעסו, את ברגע אולי הכי קשה בחיים שלך, אחרי רגע הכי קשה בחיים שלך, ואת מדברת באיזו צורה כאילו שהיא מרגשת מאוד, אני ממש נדם. אני אומרת עוד פעם, לפעמים אני מרגישה קצת כמו מין אוף מוזר כזה, שיכול לדבר במין קצת כמו ניתוק כזה מהסיטואציה, אבל זה לא ניתוק. אני גם אמרתי הבוקר ברעיון שיש כל מיני תגובות לאנשים, יש מגוון של תגובות אנושיות. ואני בטח שלא אשפוט אף אחד על שום תגובה שהוא מביא, כי זה מאוד אנושי. וכמו שאני אחות במקצוע, אחות פליאטיבית. אני מלווה בסוף החיים אנשים. ויכול להיות שגם המקום הזה של ליווי אנשים ולראות באמת כל מיני דרכים של התמודדות, של בסוף החיים זה רגע מאוד קשה. ואנשים מגיבים בכל מיני, יש אנשים שמקבלים ושלבים ומסתכלים על זה באיזושהי השלמה. יש כאלה שכועסים ומתרגזים ומאשימים והכל בסדר. יכול להיות שזה גם הכין אותי קצת. תענו, אלדד, בבקשה. אני מאוד אוהב את אמא שלי, אבל הייתי מאוד רוצה שתהיה גם אמא שלי. בן אדם מאוד מאוד בשביל. היא צעירה מדי, אלדד. תודה, אירית, שאת מרימה לי. מרימה לי. אני חושב שאת עושה את הדבר היחיד שאפשר לעשות עכשיו. יכול להיות שהמדינה לא עושה מספיק, אבל אין ברירה אחרת. אין ברירה אחרת, כי כל ניסיון עכשיו לשבור את המבנה היחיד הזה שמחזיק אותנו, זה מבנה שמפיל אותנו לתוך התהום. והדבר היחיד שצריך לעשות, מי שחושב שהמדינה לא עושה מספיק, זה לנסות לגרום למדינה לעשות יותר, אבל זה לא ילך בלשבור אותה, זה לא ילך בלשבור את ההנהגה, זה לא ילך בלשבור את המנהיגות, כי אם זה נופל, אז אנחנו נופלים איתה לתוך התהום. זה מה שאני מרגישה. זה שאת הגעת לתובנה הזאת ברגע הזה, אני מעריץ אותך, כי אני לא בטוח שהייתי במקומך מגיע לאותו מקום. אני כאילו מדבר מבחוץ, אני לא יכול בכלל לדמיין מה שאת עוברת. אני חושבת שאני אגיד משהו, שאני מגלה שוב גם אני את ה... יש קוראים לתוכנית הזה הפטריוטים. אני פתאום מגלה שגם אני פטריוטית. ברור. ואני לא הבנתי את זה לפני. זה שאני גר בעוטף עזה, 40 שנה בערך, זה עדיין לא החזקתי מזה שאני פטריוטי. זה שלא עזבתי באף מבצע לשום מקום ונשארתי ולא הלכתי להתחבב וזה, תמיד, אמרת, אוקיי, זה נורמלי, בעלי הולך לשדות שלו. חקלאי? חקלאי, בצוק איתן עפים עפיפוני תבערה, הוא מצלם לנו, ואנחנו אומרים, איזה, כאילו, תיזהר, תיזהר, אבל זה עדיין לא הרגשתי פטריוטית. היום אני כן אומרת, יש אנשים שעוזבים את הארץ, אני, זה מאוד קשה לי. מאוד קשה לי, גם אני שמעתי טיפה מה שדיברתם קודם, ומה שאת אמרת, אירית, אני באמת מבינה שאין לנו ארץ אחרת, אני באמת מבינה שמי שלא מגיע לפה עכשיו הוא סתום, מי שחושב שיש לו איפה להתחבא ביוון, באיטליה, לא יודעת איפה, אז זה משהו שאני מבינה עכשיו, דווקא אולי בגלל מה שקרה לנו באופן אישי. מדהים שאת אומרת את זה, שדווקא עכשיו זה המקום הכי בטוח ליהודים בעולם. הכי בטוח, חד וחלק. איפה את נמצאת, איריס, בתוך האירוע של כולם תמורת כולם? אני בעד. אני בעד לשחרר את כולם ולבוא איתם חשבון אחר כך, עד הסוף. אבל אני חושבת שקודם כל זה שהם נמצאים את זה... אני חושבת שהמחבלים, החמאס, זה הבעיה הראשונה שלנו. כאילו, הם רק הזרוע המבצעת של משהו הרבה הרבה יותר גדול. אז לא היו 6,000 האלה, אז ימציאו עוד 6,000 אחרים. זאת לא הנקודה. ובאמת אני חושבת שמאוד חשוב שהחטופים... רק צריך להגיד את זה כמכלול. כשאומרים כולם בעד כולם, זה בהנחה שמדינת ישראל מתכוונת למחוק את החמאס, אז אפשר לעשות את זה. וזה בהנחה שאנחנו יודעים איפה כולם, ובאיזה ארגונים שם, ומי חטף ואיפה. נכון, שיש עסקה כזאת. אירית, בבקשה.
אני לא יודעת אם יצא לך לשמוע שאותנו מאוד הטריד שאנשים בזמן המלחמה הזאת רבים, ואני רק, אני אשמח אם תרגיע אותי, אני רוצה לשמוע רק דברים טובים, כי זה נראה אולי שלפעמים גם בקרב הקבוצה של הורי החטופים, שבאמת מחוברים בצרה הרבה יותר גדולה אפילו מזה, שאם יש חיכוכים ביניכם, אם יש מריבות. זה לא ברמת אין מריבות, כי אני יכולה להגיד שאני לא מתחברת לאנחנו, אני תמיד אמרתי היום, דיברתי עם מישהו מהקבוצה שלו, זה, אז אמרתי, אני הייתי חברת קיבוץ 20 שנה, דיברתי באנחנו. איזה? גבולות. אנחנו מגבולות, בעלי בין גבולות, הילדים שלנו הולדו בגבולות. גם בנגב. בנגב המערבי זה גם במועצה אזורית השכול. כבר הייתה אשכול, עכשיו זה השכול. ואני כבר לא מדברת באנחנו. אני בן אדם שיש לו את האינדיבידואליסט, אני יודעת מה אני רוצה, אני לא מדברת באנחנו. יש פה 230 משפחות שלא את כולם רואים כל הזמן. רואים קבוצה יחסית די קטנה, אני חושבת, שמאוד מחוברת ככה אחד לשני, אבל זה לא קולות, זה לא מוגני. זאת אומרת, יש הרבה קולות. לא את כולם שומעים, כי גם יש הרבה אנשים שלא מתאים להם לשבת ולהתראיין. לא כולם באים כמוני ומתראיינים ומדברים. אז הרבה אנשים יושבים בבתים ולא הולכים עם השלטים וצועקים וכאילו מתרעמים ודורשים וכועסים. אז אני לא אין לי חיכוכים, אבל לא כולם, אני חושבת, נמצאים באותה אג'נדה, ופשוט שומעים איזשהו קול מאוד ספציפי שמתראיין הרבה ו... אני אדבר ככה מאחורי הקלעים, כי אני ראיינתי את איריס בבוקר, והיא כל כך היממה אותי באיך שהיא דיברה. ישר דיברתי עם אודליה, ואמרתי, חייבים להביא את איריס בר. ואיריס, את אפילו זרקת ככה ברעיון שלי, ברעיון איתי, וזה אמרת, אני אפילו לא... כאילו, את זרקת את זה, וכזה אני אומרת, אני אפילו לא תומכת בממשלה, לא הצבעתי לממשלה הזאת. ברור. אז זה מעניין אותי, אבל באמת, אני רוצה לשאול מבפנים. את באמת מאמינה שהמדינה דואגת לך ותעשה הכל, או שזה איזשהו wishful thinking שלך כדי כאילו להרגיע את עצמך? כי את נשמעת לי מאוד, מאוד מאמינה בזה. כן, אני גם אומרת, היום מבחינתי המדינה שאני אומרת שהיא מטפלת, אני לא מתכוונת לממשלה. ידיע. אני מתכוונת לאנשי מקצוע, ואני חושבת שגם אמרתי את זה בראיון איתך. אני קוראת לזה אנשי מקצוע, שהם אנשי מודיעין ואנשים שזאת ההתמחות שלהם, קצינים בכירים שכל החיים שלהם, זה מה שהם יודעים לעשות. אני לא חושבת שהשרים יושבים ומנהלים, אני יודעת שיש קבינט שעושה את זה. קטונתי מלהבין, כמו שאמרתי, אני לא מבינה שום דבר. לא, בתחושה, דבר. רק בתחושה. תחושה? כן. אני יודעת שכמו שגלנט אומר, אני בטוחה ב-100% שמישהי אמרה, אם זה היה ילד שלך, מה, אתה היית... כן, זה נראה לי שהוא מתייחס, הוא היה מתייחס אותו דבר. הם פה אנשים מאוד רציניים בעניין. לא, להפך, אני לא אמרתי שלא. שני אלופים, יש פה... היא באמת מאמין, כאילו... כן, היא מכירה את זה מאוד נכון, זה מה שחלק מהאנשים לא מבינים. יש עכשיו קבינט מלחמה, ועוטפים האנשים הכי מקצועיים, והצבא, והמוסד, והשב"כ, אגב, בכל העניינים, ואם לא נאחזים בדבר הזה, הכל טובע בים. ידידיה, בבקשה לסיום. טוב, אני לא מופתע ממה שאת עוסקת, כי איך שנכנסת לאולפן וראיתי את, סליחה, את האנרגיה שלך, עשיתי בגוגל את השם, לראות מה את עושה בחיים, מה עשית לפני זה, מה את עושה תוך כדי, וישר נכנסתי לאתר שלך, טיפול, תמיכה, הקלה, ונראה לי שזה מה שאת עושה לנו ברעיון הזה, ואת יודעת, שמתפללים על השבוי הזה עם השם של האימא. אוקיי. אז כן, אז יותם בן איריס, אז עכשיו את איריס אנחנו מכירים, ומקווה שנכיר בקרוב בחזרה את יותם. בטוח. איריס, מי מחבק אותך? מי עוזר לך בכל הדבר הזה? איריס. אנחנו עוד פעם. איריס, תפקיד אותה בשבילנו. לא, אני שואל באמת. יאללה. כי את יודעת... עכשיו? כן, פה באופן נהוג לחבק. ברור. אני יודעת, אבל זה... כן, אני פה בשם זה. להתחבק? בכיף. איריס, היא המחבקת. לאט לאט, רגע. אני מחבקת מעולה. אוי, תודה. אמן, אמן. איריס חיים, תודה רבה שבאת לאולפן וריגשת אותנו, ואנחנו כולנו תפילה שבעזרת השם יותם יחזור בריא ושלם. הוא יחזור. כל החטופים שיחזרו. תודה. טוב, מה, אתם רוצים על הציוץ של ביבי לדבר, או ש... זה הרדת מאיגרא רמא ל... אני יכול להגיד לך משהו? ביבי הציוצת. אני יכול להגיד לך משהו? אנחנו במשך שנים הסתכלנו על האישה, שהיא כמובן מדהימה ויוצאת דופן, מרים פרץ,
כי זה היה כל כך ייחודי, איבדה שני בנים, והיא עדיין שומרת על ה... ואמרנו, איך זה... כל ה... כולם, זה 99%. כל האימהות שאני רואה גם, כמו איריס, הם כאלה. זה כאילו לא משהו מיוחד. האימהות האלה שלנו, שלצערנו הן נקלעות לסיטואציות הלא אנושיות, והמזעזעות האלה, הן לביאות, הן עשויות מחומר. אתה יודע, גם אתמול, האימא למשפחת טסה, סבין טסה שישבה כאן, אתה עומד מולה, אתה אומר, אתה לא... לי קשה ביום-יום. אני מסתובב, אני זה, הפנים שלי קצת זה, אנשים אומרים למה אתה לא חייך. ואתה רואה את האימהות הישראליות האלה, היהודיות האלה, אתה... אי אפשר לנצח את זה. זאת אומרת, אם החמאס חשב שבחטיפות האלה ובאימה הזאת, במכה הקשה והנורא שהוא הפיל לנו, ישבור אותנו, תמיד אני רואה את האימהות היוצאות דופן האלה, זה לא משהו שאפשר לנצח. ואני חושב שזה מה שאני גם שואב מאיריס פה הכי הרבה. מה עצמי נכנסה לא אותך. טוב, אני לא יודע איך להמשיך, אני אגיד לכם את האמת, עשיתם...